יש ראשי רשויות טובים מאוד במרכז, יש ראשי רשויות מצוינים בפריפריה, ומה לעשות, יש להם נתוני פתיחה אחרים. הם לא יושבים בפריים לוקיישן, אין להם חוף ים ונמלים, אין להם קרבה למרכזי התעסוקה ולריכוזי האוכלוסייה, אין להם תשתיות שהמדינה השקיעה במשך עשרות שנים. הרי המדינה במשך עשרות שנים השקיעה פי אלף באזורי המרכז, בתשתיות, בפיתוח, מאשר בפריפריה. אבל אתה יודע שזה לא הפתרון. אז גם הראש רשות הכי טוב בעולם, גם ראש, אני אומר לכם, יש בדימונה ראש רשות יוצא מן הכלל, ויש בנתיבות ראש רשות יוצא מן הכלל, ויש בבית שאן ובטבריה ובקריית שמונה. תפסיקו לחשוב שהשכל כולו נמצא אצל האשכנזים במרכז. אף אחד לא אמר את זה, זה לא נכון. אף אחד לא אמר את זה. על מה אתה מקווה את זה? אנחנו חושבים שהפתרון שאתה מציע הוא לא נכון. אף אחד לא אמר שהם לא חכמים או לא יודעים לנהל. ושוב אני אומר לחבריי לקואליציה, תסתכלו בעיניים. אני אומר לחבריי בקואליציה, אני אומר לחבריי בקואליציה, תסתכלו לעיניים, תסתכלו בעיניים. זה פתרון שיוריד את כל מדינת ישראל על הברכיים, זה מה שיקרה בסוף. בפריפריה, במדינת ישראל.